שלום, יעקב הוא ישראל, והתורה חוזרת ומציירת כמה פעמים סיפור שנראה על פניו מופלא, על הכוח הפיזי של יעקב. התורה מתארת איך שלושה עדרים עומדים ליד הבאר, לא יכולים להשקות את הצאן, מכיוון ששלושה רועים לא מצליחים להסיר את האבן מעל פי הבאר. אמרו, כשיבואו כולם, כולנו ביחד נצליח להוציא את האבן ולהשקות את הצאן. חוסר אמון מטורף, כן? אבל... ואז יעקב בא ומסיר את האבן. כוח עצום. כוח עצום. למה זה כל כך רלוונטי? אבל זה לא פעם היחידה. גם בסוף הפרשה כתוב, ויקח יעקב אבן וירימיה מצבה. חכמינו אמרו, כמו האבן הגדולה שיש בטבריה. אבל גם בהמשך, כשיעקב מתחלף שמו לישראל, אז כתוב שהוא נאבק עם שרו של עשיו, וירא כי לא יכול לו. שרו של עשיו זה משהו, עוצמה רוחנית. אברהם, יעקב מצליח להכניע אותו. לכל הפחות, לא אשלחך כי אם ברכתני. על רקע זה מתחלף שמו של יעקב לישראל, והדברים הם חשובים כדי להבין שהברכה של הקדוש ברוך הוא היא חלה גם על העוצמות הפיזיות. כן, ממש כך. לא רק ברכת הארץ, או שגר על אפיך והשטרות צונך, אלא גם באופן פיזי. כוח פיזי יש לעם ישראל, ובגמרא יש הרבה תיאורים על הכוח הפיזי ש... עבר מדורות לדורי דורות. בדורנו רואים את זה בדבר מופלא. תוחלת החיים של יהודים בארץ ישראל היא מספר אחד בעולם. אני יודע שבנתונים של ה-OECD ושל הבנק העולמי, אנחנו בעשירייה הראשונה ולא מקום ראשון, אבל כבר חישב מי שחישב את המציאות ואמר, כן, יש פה בארץ גם 20% לא יהודים, ותוחלת החיים שלהם הרבה יותר נמוכה, אם אתה לוקח רק את היהודים בארץ ישראל, אז אתה רואה שהמקום ראשון בעולם, למען ירבו ימיכם ומבניכם על האדמה. זאת אומרת, הכוח הרוחני, יש לו גם ביטוי בכלים של כוח פיזי. זה לא במקרה, ישראל היא המעצמה השמינית בעולם, אולי המדינה הכי קטנה, אבל עוצמות, עוצמות, ורדפו מכם 5 מאה, או 100 מכם רבבה ירדפו. אנחנו בדור שזה קורה. זה קורה, זה ההמשך של יעקב אבינו. אבל זה המשך שמגיע מכך שאנחנו לא רק מביאים את הכוח הפיזי, אלא גם מביאים סדרי חיים. לא חוסר אמון בין הרועים שצריכים מנעולים כאלה חזקים על הבאר. לא, תפתח את הבאר. תפתח, לא צריכים לסתום את הבארות ויסתמו פלישתים. לא צריך. תייצר הגינות, מוסריות, דרך ארץ, ואהבת לרעך כמוך, תשתמש בכוח הזה, דברים טובים. אמן ואמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.